וויקסי המובילה העולמית בתחום בניית האתרים באינטרנט. כיום יש לנו כרבע מיליארד משתמשים בכל רחבי העולם. קמפוס וויקס בתל אביב משתרע על פני למעלה מ-65 אלף מטר רבועים מעל הקרקע ועוד כ-70 אלף מטר רבועים מתחת הקרקע. היה לנו חשוב ליצור מרחב, סביבה וחוויית עובד שאין לה אח ורע בישראל. הבחירה בשניידר אלקטריק לפרויקט הייתה טבעית, הן בשל הפלטפורמה שמהווה את הבקבון שעליו מתבצעת אינטגרציה של כל המערכות השונות שפועלות בקמפוס, ובשל היחס האישי והמקצועיות של עובדי שניידר בארץ. שניידר אלקטריק מאפשרת לנו גם גמישות בבחירה עם מי אנחנו מעדיפים לעבוד. מבנה קמפוס וויק זכה לתקן ליד גולד, ואנחנו מיישמים בו תפיסה הוליסטית של מחזור וחיסכון אנרגטי. בנוסף, אנחנו עושים מאמץ לספק סביבת עבודה אופטימלית, הן מבחינת איכות אוויר, האקוסטיקה, כמות התאורה והטמפרטורה. מוסים נפתחים ונסגרים בהתאם למיקום השמש, מערכות אוויר צח מנטרות ומסננות את האוויר, שהכל יושב על תשתית אחודה של שניידר אלקטריק. הטמענו במבנה לוחות חשמל חכמים הכוללים מסכי מגע אינטראקטיביים במרכזי האנרגיה הראשיים, המנותרים בעזרת Power Monitoring Expert, מערכות על פסק כולל מערכות קירור אין-רור, מערכות מתח גבוה כולל תוכנה לניהול EcoStructure Power Automation, ומערכת מרכזית של פסי צבירה מוליכה את החשמל לכל המבנים. מערכת בקרת המבנה EcoStructure Building Operation שולטת למעשה על כל מערכות האלקטרומכניות בקמפוס. אנחנו חברה שמונעת על ידי דאטה ונתונים, והתשתית היציבה והגמישה של מערכות המבנה מאפשרות לנו ניטור וניהול מלא של כל מה שקורה בקמפוס, עם חיבוריות בין כל המערכות השונות. קמפוס וויקס הוא סיוע של תהליך ארוך שמעולם לא התנסינו בו לפני כן, ולשניידר אלקטריק היה בו חלק חשוב. הוא מאפשר לנו לייצר אימפקט אמיתי בחוויית העובד, ומסייע לנו לצמוח, ליצור, לחדש ולהמשיך להוביל לתחום בניית האתרים בעולם.